ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני אלמד היום את הערבוב המדומם מהכסף הקודם. אני מצטער שקצת היה קשה לראות בגלל שהמצלמה טיפה כזה הייתה כאן, אז היה טיפה קשה לראות. עכשיו אני בעצם אמלא את הערבוב המדומה, שאתה כאילו מערבב את המונה. אני אראה לכם קודם כל איך עושים את זה מהר. הג'וקר זה הקלף הראשון, שים אותו כאן ולערבב. והג'וקר עדיין ראשון. עכשיו, אם אתם חושבים שמה הבא להשאיר את הקלף ראשון, אבל לא כל החבילה מסודרת, אז בואו נעשה ככה. תזכרו את שלושת הקלפים הראשונים, אוקיי? 5 טלטם, 6 שלש ו8 לב. אוקיי, הנה ככה 8 לב, 6 שלש, 5 טלטם. עכשיו בואו נעשה את הערבוב המדומה. ו8 לב, 6 לב ו5 טלטם. אוקיי, עכשיו אני אסביר לכם איך עושים את זה. צריך לעבוד טיפה עם האצבעות, וזה לקח לי טיפה זמן עד שהבנתי איך עושים את זה. עכשיו יש אחיזה שאני לא זוכר איך קוראים לה, כמו דילרס גריפ, רק הפוך. זה אחיזה דילרס גריפ. אם אתם רוצים, זה אחיזה מאוד חשובה שכל קוסם חייב לדעת. אחיזה לכל מיני דברים, לדאבל ליפט וכל מיני כאלה. דאבל ליפטים חשובים וכל מיני דברים מגניבים חשובים מאוד, יכולים לעזור לך מאוד בקסם, כל מיני דברים. אז סוג של, כאילו, אתה לוקח את דילרס גריפ מדילרס גריפ, אתה מחזיק את זה ככה, לוקח את השני אצבעות האלה ואת האגודל, וזה ככה. דרך אגב, יש גם טריק כזה עם קלף אחורי שצריך ללמוד באיזה קסם כלשהו שאני אעלה בעתיד. אז צריך לדעת את האחיזה הזאת, היא מאוד חשובה. ואז אתה לוקח עם האצבע חפיסה ותופס אותה, ואתה משתמש באמה שלך ותופס ככה. לוקח עם האצבע עוד חפיסה, תופס את זה עם הזה, לא, סליחה, ככה, אתה שם את זה כאן. עכשיו מגיעים למצב שבעצם יש לנו כזה, אתה לוקח את האמצע, ואז לוקח את הראשון עם האצבע ככה, ושימו לב את האחיזה של הזה, אז יש לה זה, אתה מסובב אותה ומניח את זה ככה. אני אראה את זה עוד פעם. אתה לוקח חפיסה, שם אותה למטה, לוקח עוד אחת, שם אותה, הופלח. רגע, נעשה את זה מההתחלה. טעות, עוד פעם, מההתחלה. לוקח אחת, שם אותה מאחורה, לוקח עוד אחת, שם אותה כאן באמצע. אתה בעצם לוקח את האמצעית, מסובב את החפיסה הזאת ככה ומפיל אותה, ואת זה אתה מניח על זה. זה ערבוב מאוד חשוב בקסמים. לפני שאתם עושים את זה תעבדו על זה המון המון המון, כי זה באמת קשה שיוצא לך תוצאה מושלמת. אני עבדתי על זה כמה שעות ברצף, ותראו איך זה היום אצלי. זה נראה מאוד טוב, אני עושה את זה גם מאוד מהיר, כך שזה מוסיף, ובגלל שיש לנו עוד קצת זמן, אז אני אלמד אתכם עוד דבר אחד שקוראים לו דאבל ליפט. עכשיו שימו לב, כמה קלפים יש פה? אחד, נכון? שם את השבע לב, ככה אתה מכניס אותו ככה, והוא קופץ ללמעלה. עכשיו, מה בעצם עשיתי? אני בעצם לוקח שתי קלפים, מצמיד אותם ומרים אותם מאוד מהר. שימו לב, אתם יכולים לעשות כאילו ככה, כאילו לרפרף בקלפים, לעצור בקלף השני ולשים פינקי ברייק. לשים את הזרת ככה, זה באמת טריק מאוד חשוב. ואז בראש לכם, הצופה לא רואה כפי שאתם רואים, אם אתם יכולים לראות את זה. ואז אתם שמים את זה כאן, ובעצם אפשר להרים את זה
ככה, וזה נראה כמו קלף אחד. צריך לעבוד על זה, גם לי לקח הרבה זמן. והפינקי ברייק הזה מאוד חשוב. יש עוד דבר אחד שאפשר ללמוד מזה, שאם אתה נגיד אומר למישהו סטופ, אז נגיד זה הקלף שלו, שים אותו פה, 8 מאוין, קלף, אז אתה שם את זה כאן, שם פינקי ברייק, ואז אתה כאילו בעצם עושה, אני אגיד לו אני אערבב, יעשה קצת מהערבוב המדומה. אתה לא אומר לו שאתה עושה ערבוב מדומה, אתה אומר לו שאתה מערבב, ואז קליק, והקלף קפץ למעלה. זה מאוד חשוב, הפינקי ברייק, הדאבל ליפט והערבוב מדומה, אלה דברים שקוסמים חייבים לדעת, במיוחד שאני אראה לכם קסמים טיפה מתקדמים, אבל כן, וגם שליטה באצבעות אתם צריכים מאוד, וזה הסרטון שלי בעצם להיום. רוצה להודות לכם, תודה רבה, ושיהיה לכם יום מהנה.